לא רחוק מבית שמש יש מקום שנקרא רטורנו. שמעתם על המקום הזה? רטורנו. מכון גמילה. סיפור ששמעתי, תקשיבו טוב. במכון גמילה הזה יש בחורים שמכורים לסמים, לאלכוהול, להימורים, כל מיני דברים. הם מגיעים לשם כדי להיגמל. עוזרים להם, נותנים להם עצות, דרכים, להיגמל. מגיע לשם בחור, מכור לא זוכר בדיוק למה. עכשיו, אחד המורים שם, המנהיגים, כאילו זה שמעביר את הכל ועוזר להם, זה אחד שהיה בעצמו כזה, וברוך השם הוא יצא מהכל, ועכשיו הוא נותן את הטיפים שהוא הצליח לאחרים. הוא זיהה שם בחור, הרי כל אדם שמתמכר למשהו, זה לא סתם, יש תקדים לזה. יש איזה שורש, למה הוא הגיע לזה? למה הגיע לאן שהגיע? למה? קרה משהו בהתחלה שמשם זה פרץ. והוא הגיע לנקודה שכנראה הבחור הזה משיחות נפש איתו, לא קיבל אף פעם אהבה אמיתית מאבא שלו. שמעו סיפור אמיתי בדור שלנו. אבא שלו לא נתן לו אהבה אמיתית, אף פעם, לא חיבק אותו אף פעם. הוא החליט המורה הזה להתקשר לאבא. לירן, שמע, לא תאמין. הוא מתקשר לאבא, שלום, אבא יקר, רפי. אומר לו, כן, מי זה? אומר לו, עומרי מכך וכך, שמות דויים. אומר לו, כן. אומר לו, רפי, ידידי היקר, אתה יודע, הבן שלך פה נמצא במקום שלנו. השאיפה שלנו שהוא לא יהיה פה, שיחזור הביתה כמה שיותר מהר, בריא ושלם, בנפש ובגוף. אומר לו, נכון, בשביל זה שלחתי אותו. אומר לו, תראה, משיחות עם הבן שלך, ככה עולה לי. אני לא יודע, אולי אין ביניכם קשר כל כך חזק. אתה יודע, תגיד לי את הדברים, אני לא יודע. הוא לא קיבל ממך מספיק אהבה, אתה קצת קשוח איתו אולי. יש מצב שלא חיבקת אותו אף פעם. הוא, אתה יודע, רמז לו את זה בדרך נעימה. רפי הזה מיד, תשמע, אומרי, אתה בחור טוב, אתה בחור מותק, אבל ככה גם אני גדלתי, נשמה, עזוב אותך, זה לא מה שהביא אותו למצב שהביא אותו, עזוב אותך שטויות, תחפשו משהו אחר. הוא אומר לו, נשמה, תקשיב, אני ישבתי איתו בשיחות, זה מפריע לו, ויש סיכוי גדול מאוד שזה מה שגרם לו להגיע לאן שהגיע, אני רוצה לגמול אותו, תזרום איתי. הוא אומר לו, תשמע, אני אותו יחס קיבלתי מאבא שלי ולא התמכרתי לכלום. אז הוא אומר לו, תשמע, זה לא אותו דור. זה דור של פעם, זה דור של היום. נסה לה, אתה יודע. למד עליו זכות. חבק אותו. אומר לו, אבא, טוב, בסדר, בסדר, נראה. שבת הגיע הילד לבית, אתה יודע, יצא שישי שבת, לא שומר תורה ומצוות. הילד מגיע, האבא, מהאינסטינקט הראשוני, מה עשה? איך שהילד בא עם התיק שלו? אז האבא שם עליו את היד, משהו לא עשה אף פעם. שם עליו את היד, מה נשמע, דודי? מה העניינים? אז הילד, אתה יודע, הרגיש כאילו לא רגיל. אז הוא עשה לאבא כזה, אבא, מה כאילו, מה היד? אבא שלו התעצבן עוד יותר. אמר, לא צריך, מה, לא יד, לא צריך. וככה כל השבת הם העבירו אותה, בקרירות. הילד סיפר חוויות לאמא, בלילה, 12 בלילה, לא יודע, בשעה מאוחרת בלילה, האבא בתוך החדר שינה, הדלת סגורה חצי. הילד קם, מגיע לחדר של האבא, לדלת, לכניסה, מקיש בדלת. אבא, מי זה? אומר לו הילד הזה, אבא, אני יכול להיכנס להגיד לך משהו, לדבר איתך? אומר לו, כן, כנס. הוא פותח את הדלת, הילד הזה, מגיע לכיוון המיטה של האבא, עומד, מוריד את הראש על הרצפה ואומר לאבא שלו, אבא, אתה יכול לחבק אותי? ובוכה. אבא לא האמין. הוא חיבק את הבן שלו והתחיל לפקוט איתו ביחד. שניהם בחו, ישבו ביחד שעה, שעתיים, שלוש, לפנות בוקר. הם יושבים ובוכים אחד עם השני, והילד פותח לאבא שלו את כל מה שהוא הרגיש עד היום. את כל הריחוק, את כל הביקורת נגדו, את כל פעם שהאשימו אותו.